היי, שמי שושנה אדוניה. בסרטון הקודם דיברתי על בחירות שלנו מתוך אינטואיציה או מתוך פחד. סיפרתי שם על בחירה שלי אינטואיטיבית שלא הבנתי אותה בזמנו, ורק אחר כך הבנתי שזאת הייתה בחירת נשמה. מה קורה כשאנחנו בוחרים מתוך פחד? אני אתן דוגמה. עבדתי במשך 16 שנה בחברת ביטוח כמנהלת מחלקה בסטטיסטיקה. מקום העבודה היה כמו בית שני בשבילי. הייתה שם חברות, הייתה שמחה, היה צחוקים, והייתה גם עבודה. ועזבתי לאחר לידת הבת לשנתיים, וכשביקשתי לחזור, כמובן התפקיד הקודם היה מאויש כבר, וההנהלה הציעה לי להיות סגנית של מנהל המחלקה. בתקופה שלא הייתי בה, הצטרפו עובדים חדשים שלא הכירו אותי. וכשנודע להם על המינוי הסגנית של מנהל המחלקה, החלה להיות סביבי אווירה של עוינות, של רכילויות, תחרות. משהו שמאוד מאוד הכאיב לי, והייתי ממש בהלם. יום אחד הייתי בדרך לעבודה, באוטובוס, הייתי שקועה במחשבות שלי, וניסיתי להבין למה זה קרה לי. כאילו ממקום אחד למקום השני. ישבה לידי בחורה, ולפני שהיא ירדה מהאוטובוס, היא פתאום אומרת לי, תלכי לקורס תקשורת. נתן לי כתובת ונעלמה. ירדה מהאוטובוס. אותו ערב כבר הייתי שם בקורס ללמוד ולהבין, הרגשתי שזה מסר בשבילי, זה היה רגע מכונן. בקורס עצמו הבנתי שבעצם הבחירה שלי לחזור למקום העבודה נבעה מתוך פחד. חיפשתי מקום בטוח, מקום מוכר, והלכתי עם הצורך הזה, ולא מתוך תחושה פנימית שאמרה לי, לא מתאים, לא הבנתי את זה. מה בעצם קרה? שחוויתי כאב ואובדן. אז מה עושים כשאנחנו מגלים שבחרנו מתוך פחד? קודם כל להבין שאין טעויות. יש לנו דרך ללמוד דברים, להבין דברים. אם זה מעניין אותך, פגש בסרטון הבא, דבר מה ניתן לעשות כדי לזהות את זה. לחצי כאן עוקב, ניפגש. תודה.